בשרת או שאני פשוט אדבר איתכם ואתה תצלם? בשרת אם אתה רוצה להיכנס צריך להיות יוטיובר והתחלתי לצלם מה קורה אנשים כאן בדרגון. טוב, אני יכול להיכנס. אוקיי. תלוי אם זה איממתי. בסדר. כאן איתי ניר, תגיד שלום ניר. מה? תגיד שלום. שלום. קיצר, שמתי לב שכאילו, אני מעלה סרטונים כי אני לא מגע שאני לא מבין כאילו, קיצר אני מעלה סרטונים, שמתי לב שלא יש לי צפיות טיפה, אבל יש לי סרטון הזה הולך לעלות היום, כן, נראו זה, סאבסקרייבר, נכון? יש לך, אני נותן לי סאב, נכון? לא הבנתי, אתה מתכוון אם אני רשום ליוטיוב? רגע, יש לך חשבון ג'ימייל בכלל? אימייל? אם יש לי אימייל? אם יש לי אימייל? ג'ימייל. לא. לא. אוקיי, קיצר. ניר אוהב את הסרטונים שלי, נכון ניר? אתה אוהב את הסרטונים שלי? אני יכול, אם בכלל אני אצליח להתחבר לשרת, כי אני לא יודע איך להשתמש באמצ'י. קיצר, אני בפרק ראשון Death Survival. כן. טוב. אני לא, תקשור, אני בא לסרטונים, אתם נותנים לי צפויות, אבל למה אתם לא נותנים לי סאב הפעם? טוב. אתה יכול לשלוח לי אחרי שתעלה את הסרטון? כן אחי. זה לא ייקח הרבה זמן. יש לי חודשים רק נראה את זה מהר. אם אתם רוצים, יש לי חמשות לשיפור, תכתבו לי בתגובות. אתם לא מגיבים, אפילו ללייק, אתם לא נותנים כלום. אתם סתם מסתכלים על כל הסרטון וזהו. אני רוצה לדעת אם אתם... את התמונה? רק יש לך בסקייפ, את התמונה שלך של הסקייפ צילמת שאתה משחק או שלקחת מהאינטרנט? זה שלי אמיתי. סבבה. אוקיי, לא יכנס זה ב-152 או בגרסה אחרת? 152. נראה שזה 152. כן, ב-152. הורדת את הטקסטורה? את הטקסטורה, אתה לא הורדת אותה? טקסטורה החדשה החלפתי. תגידו לי מה אתם חושבים עליה. אני אפילו שיפוט לא. הורדת? לא, אני טקסטורה אחרת פשוט. לי אין כלום, אין לי מפות, אין לי מודים, אני לא יודע איך להוריד. אני מוריד מודים דרך פיביקס. יש לי, הורדתי גם, אבל יש לי רק לגרסות 1.1 וגרסות כאלה, אני לא מוצא בכלל את של 152. הטקסטורה של 152, של 151 ושל 151 נותנים לך 152. 152, כי אני כבר לא משחק ב-151. ראית את הפרק שלי? את הפרק שעשיתי? כן. וואי, איך הדלת הירוקה עם הטקסטורה. השארת שתי פרות כמו שביקשו? מה? השארת שם שתי פרות כי חבר לך ביקש. כן, השארתי את הפרות. לא נגעתי לי בהם. אבל הצפתי לו את כל הבית עם קרח. לקח לי מיליון שנה להשיג את השפיק, זה אמר. אני והוא היינו הראשונים שהשיגו, אנחנו היינו בין האחרונים שהצטרפו לשרת, כאילו היינו הכי חדשים בשרת והשיגנו ראשונים דיימונד. החבר שלי, עשתה לי רם משתתפים וזה פתח לי שרת שרק אני יכול להתחבר של עולם. אוקיי. מה זה? אתה יודע איך קוראים לבוא שלי? מה? רק התחבר שלי עם הבוא, אתה יודע איך קוראים לזה? אתה יודע מה היה כתוב שהוא מת? דדיק בו. כן, אבל מה זה הטקסטורה הזאת? וואי, הדלת כזאת מחייכת. הטקסטורה זה כמו למדי הטקסטורה אבל המטרידה יותר? לא הטקסטורה מדי יותר ארוכה? וואי, הורדת מלא. אני יודע. אני דווקא אוהב את סימפל, אני מבין את המשתמש בטקסטורה של הדלת היא ארוכה. אבל היא יפה טקסטורה, נכון? טקסטורה יפה ונצתה.
כן, אני מחפש וילג'רים. אבל תלוי למה לקחתם את הדלאות חוץ מלשים על הראש, מה כבר תעשו איתם? אפשר להכין חווה. סבבה. וואו, אבל יש משהו מעצבן עם הדלאות, להגיד לך מה? מה? שאתה מכין את הזרעים, שתל ואז אתה לא יכול, ואז אתה שוב, אין טעם לגדל לה. לא. כי גם ככה אפשר למות אותה לראש. אתה מקשיב? כן. הדלאות זה משהו מיוחד אצלם, כאילו, זה גם אצל האבטיחים, כאילו, אתה שותה אותה פעם 11 שנה, תראה על זה 8, אני אראה לכם עכשיו. אתה יודע איך מזמן פרוגרם ב-152? כן, אבל זה פלאגין. אתה יודע מה הרז עשה לי? אתה יודע מה הרז עשה לי? כאילו הוא חובר שלי והוא המנהל הראשי. והוא אומר ראשי. רגע, אחותי בא. אוקיי. מי זה? חבר שלי. אז אם אתה יכול לשלוח בקישור להוריד איזה מיינקראפט שאין לי, אז אני יכול להוריד. מה אין לך מיינקראפט? וואי, אבל יש לי, אבל אני רוצה כבר גרסה אחרת. יש לי רק את המאפי. איזה גרסאות יש לך? 1.5.1 אני אבדוק אם עדיין יש לי. כי קודם יש לי. עכשיו אני לא... יש לך קוריו פרוץ. אבל אתה יודע איזה סקין יפה מצאתי? מצאתי סקין של סליים אדום כזה. רגע, אבל קוריו פרוץ. אני במקורי. אין סיכוי שאני אשחק. תקשיב, אני מצב סקינים, אתה רוצה שאני אעזור לך סקין? אני מצב סקינים טוב. זהו, לא, לי יש רק 1.5.2. יש לי סקין כזה, סקין למיינקראפט שלך, אתה יודע איך לשים? כן, עשיתי לי איזה סקין יפה כזה. אני לא רוצה שאני אעזור לך סקין, אני מצב טוב אחי. אני רק צריך לדעת את זה שלך בסקינים. אז אתה יודע מה עשיתי אתמול? לקחתי את המפנה כזה, שמתי בו כדורי... אנחנו נחזור אליכם אחרי שרגע, זה מתמדי, אחרי שנצא וחזרתי, כן, נראה צריך ללכת, כן, F3, תראו, כמו שאתם יודעים, אם אתם לא יודעים, אני אוהב ביצות, סדר על כן, חזרתי את התחילה כאן, יש לי יותר, כמו זה לשים, חזרתי עכשיו הרבה צמי דקות, כל האזור לחצי. אני רק משמעת לשעות בעצים כדי לקחת אותו. מה? שום אחר של לכת שנייה, עוד מקרות קצת מקומות. תודה שכוח. המשך שפור. מבחינת הקודמת זה בעצם, אני לא אוהב את זה. אני לא אוהב את זה. זה אצלי, זה דופץ אותי. אבל לאן אתה הולך? ביי. יכול. אני הולך לשם סקצרים. דיברתי הכל. עכשיו. אני אקשר ללדר קטן שלי. תראה אותו שפרתם פה. אז זה ילדה כל פעם אחרת. נכון. טיק. אוקיי, יש לי פרנס, כן, יש לי פרנס נצא. פה, טיק, שש, עוד 6, אנחנו ככה, טיק, עכשיו, זה מה שלי, זה מילה, פה 2, ככה, זה חלק רגע, 2, ככה,
ככה. עכשיו, יש שקיעה כבר, זה טוב. זה יכול לישון. כן, נכנס את זה פה. זה שם. זהו, טוב. טוב, כולנו, את השאר, חצי לבנות שהייתי, נודי שצרינו. ככה. יאללה, ביי ילדים. ביי. ככה. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1. כבר מודיע שחשוב לי. אבל... וואפה! כל יום ביותר שלי. לא, זה פה זה עבוד יכול לשמוע. שתגיע ספורדיות או מוכנים שתהיה לדבר. זה כאילו עוד בצורך חלפת שלי. טיק. טוב, מספיק. זה יכול לספור, זה יכול לספור. אוקיי, אני שוב לחבר לך שמצים רבים. כן, שהגיע ספורדיות או מוכנים. 12 דקות. הנה, פה, זה לא יבוא פה. כאילו מחבר לך. הלו. הלו. אני מצלם כרגע, תגיד שלום. שלום. אחרי זה אני גם פותח, כן, אחרי זה אני פותח סדרה קטנה לערוץ שלי ושל דניאל, אני גם אפתח סדרה קטנה עכשיו. כן, יש הודעה חשובה לומר. מה ההודעה שלך? זה לערוץ הפרטי של דניאל ושלי, כאילו הערוץ של דניאל ושלי. כן, זאת לא תשם משתמש בסיסמה. דבר ראשון גם כן, אז תגיד, יש לך, איך קוראים לזה? בנקודה מיינקראפט כדי לשים מודים, יש לך את הדבר הזה בלי פיפיקס? אני מתקין עם פיפיקס רק. כן, אבל יש לך את זה? כן, או לא. ווינבר? או איך שלא קוראים לזה? לא יודע. יש לי ערוץ, בלפטופ זה לא יכול להיות, ויש לי הודעה אחרת. לכל הצופים, ילד קוקסינל. זה דניאל חבר, טוב שלי. נכון דניאל? כן, שאני אוהב לקלל אותו. נו, ככה זה חברים. אז לא. קיצר, דניאל, בקשר שרד, אני רוצה לפתוח חנות. בקשר סדרה, אני חושב את דניאל כמובן. דניאל רוצה לעשות סדרה בשם קיל את הבוס. כאילו להרוג את הבוס. כמובן שאני חושב בסדרה, בערוץ שלי רק בסינגל פלייר. או במולטיפלייר, הצופים החליטו את זה. הוא מסכים? נוכל לעשות את זה. אבל לא מסיימים עד שאנחנו לא... אני אצלם. ואני ודניאל התקבלנו למיינקראפט, לקראפט בי, כמו שאתם יודעים, אני התקבלתי, גם התקבל מהערוץ שלנו, שני, נכון דניאל? קראפט ביט? שכחת מה זה. נו, ערוץ של רז, השרת של רז. כן. ואז עונה לי גם חרב. רק שלא עובד לי הרגיסטר והלוגין. הוא רוצה להסתר את הלוגין. ומה? הוא הוציא את זה.
טוב, אני עושה שנייה רסטארט למחשב וחוזר. טוב. אל תנתק, זה יתנתק אוטומטית. אוקיי, 1, הלך, 2, 3, 4, 5, 6, 7, כן. בואו נראה שיש ספירה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 6, 1, 3, 4, 5, 1, 2. מה זאת אומרת? אני פשוט עושים את זה, יואו, מעצבן את זה. טיפה, אני כרוך כזה לצורך. ונדבר. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, דפק. עכשיו נעיף את זה, איזה מעצבן. כן, 20, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, לא יודע. כן. 8, 9, 10. לא, אתה רוצה כזה. אני חושב משהו. כן, זה כאן. Cake with his Minecraft. Ja, das geht doch nur. Nee. Ja, jetzt wird. Sicher. טוב, אני אשאר את הפרק. ביי, אנשים.